הוא הסיפור של ארץ ישראל כולה. רק עיר אחת בישראל מוזכרת גם במקרא העברי, גם בתעודות מצרים, אשור וארץ החיטים, וגם בברית החדשה. עיר אחת שהשרידים שלה נחשבים לתל הארכיאולוגי החשוב ביותר בארץ ישראל, ואחד החשובים בכל רחבי המזרח הקדום. העיר היא מגידו, והשאלה היא למה. כדי להבין את חשיבותה של מגידו, חייבים להתרומם לגובה, למעוף הציפור. ואז רואים את המשמעות האסטרטגית, יוצאת הדופן של המקום הזה. מגידו שולטת על הדרך הבינלאומית הגדולה, שחיברה את מצרים בדרום עם מסופוטמיה ואנטוליה וצפון מזרח. אלה היו המרכזים הגדולים של העולם, ולכן מגידו יושבת על הדרך החשובה ביותר של העולם העתיק. כל מי שרצה להגיע מארץ הנילוס לאשור, בבל או ממלכת החיטים, היה חייב לעבור מכאן, בדרך הים. אפשר להבין למה כאן, בעמק הזה, התחוללה מלחמת העולם הראשונה. הראשונה באמת, לפני 3,500 שנה. מצד אחד, פרעות חותמס השלישי, מלך מצרים. מהצד השני, קואליציה של מלכים כנענים, בגיבוי של ממלכת מיתנים במסופוטמיה. אגב, פרעה ניצח. אבל הסיפור המעניין הוא לא רק העמק, אלא דווקא התל שמעליו. תל מגידו. מגידו נקשרה להרבה מאוד דמויות חשובות בעולם העתיק. שלמה המלך ויאשיהו המלך מממלכת יהודה, אחאב מלך ישראל, הפרעונים מלכי מצרים, חותמס השלישי, שישק ונחור, תגלת פילסר וסרגון מלכי אשור. אין פלא שהתל הזה מושך אליו ארכיאולוגים מאז ראשית המאה ה-20. האגודה הגרמנית לחקר המזרח. המשלחת הארכיאולוגית של אוניברסיטת שיקגו. משלחת ישראלית מהאוניברסיטה העברית בירושלים. ומשלחת אוניברסיטת תל אביב. מה כל כך מעניין דווקא בתל מגידו? כדי להבין את זה צריך קודם כל להבין מה זה תל. תל ארכיאולוגי הוא אתר שבו נבנו יישובים זה על גבי זה, אחד על גבי השני. אחד נבנה וחרב, אחר נבנה וחרב. וכל פעם שנבנה יישוב בעצם נוצרה שכבה. ובמקרה של מגידו, בחתך שנחפר עד סלע העין, ניתן למעשה לראות שרידים של 30 ערים שנבנו זו על גבי זו במשך כ-3,000 שנה. אז במגידו יש 30 שכבות היסטוריות אחת מעל השנייה. מהתקופה הנאוליתית, שבה האדם התחיל לגדל את המזון שלו במקום לצוד ולקט אותו, דרך תקופת הברונזה, התקופה הכנענית, שבה כל עיר הייתה מדינה קטנה. ועד ממלכת ישראל שאנחנו מכירים מהתנ"ך. מצרים, כנענים, ישראלים, אשורים, כל ההיסטוריה של הארץ הזאת מקופלת בתוך 20 מטר מצטברים של עוגת שכבות ארכיאולוגית. אנחנו נמצאים במוזיאון ישראל בירושלים. מה הממצאים שאתם מגידו מגלים לנו? ובכן, במגידו נמצאו יותר מבנים מפוארים מתקופת המקרא מאשר באיזשהו מקום אחר בארץ ישראל. והם מלמדים הרבה על התרבות החומרית וההיסטוריה של ממלכת ישראל. הממלכה שסופרי המקרא שישבו בירושלים המעיטו מעט בערכה. מי שמעוניין לא רק לקרוא בתנ"ך, אלא גם לגעת, טוב יעשה אם יבוא למגידו. גם במוזיאון מוצגים ממצאים עשירים ומגוונים ממגידו, והם משקפים את ההיסטוריה הארוכה של האתר מתקופת הברונזה והברזל. למשל כאן מוצגים מזבחי אבן שמתוארכים לתקופת ממלכת ישראל. מטמון מרהיב של ממצאי זהב וביצעי כסף, וכמובן שלבי מגידו. מה שהופך את תל מגידו לעוד יותר מעניין, אלה השיטות החדשניות שבהן השתמשו הארכיאולוגים כדי לחקור את התל. המשלחת הגרמנית השתמשה במכשירי מדידה מתקדמים. המשלחת האמריקאית העלתה כדור פורח כדי לצלם את האתר מהאוויר. והיום החוקרים משתמשים במחקרי DNA ובשיטות תיארוך מתקדמות כדי להמשיך ולגלות את צפונותיה של מגידו. הממצא הארכיאולוגי מעיד על עיר חזקה ועשירה, שערים מונומנטליים, ארמונות פאר, מקדשי ענק, אורוות למאות סוסים ומפעל מים מרשים. את כולם תפגשו בעוד כמה דקות כשתגיעו אל התל. אבל האמת היא שהרבה מהתיירים שמגיעים למגידו באים דווקא בגלל אירוע שעוד לא קרה בה, אלא אמור לקרות. בברית החדשה יש ספר בשם חזון יוחנן, שמתאר את קרב אחרית הימים.
תיאור מפורט של מלחמת יום הדין, הקרב המכריע בין כוחות האלוהים לכוחות הרוע. האפוקליפסה. איפה זה יקרה? במקום ששמו ארמגדון, שיבוש ביוונית של המילים הרמגידו, או במילים אחרות, ממש פה. למה דווקא כאן? איך מגידו קשורה למסורת אחרית הימים? דומני שהתשובה נמצאת בסיפורו של יאשיהו במקרא. ספר מלכים מתאר את יאשיהו כמלך הצדיק המוחלט מבין כל המלכים של שושלת בית דוד. ובשנת 609 לפני הספירה, הוא נקרא לבוא לכאן לפגוש את פרעה נכו, מלך מצרים, שהיה בדרכו צפונה, וככל הנראה להישבע לו אמונים כבסל. משהו השתבש. יאשיהו נרצח, הוצא להורג על ידי נכו כאן במגידו, וכל התקוות הגדולות קרסו בירושלים. ומאותו רגע התחילה להתפתח מסורת שאומרת שהתחולל קרב אחרית הימים בין כוחות האלוהים וכוחות הרוע, ובעקבות ניצחון הטוב והצדק יחזור מושיע בשושלת בית דוד. אז מה הופך את מגידו למקום חשוב כל כך? מה הביא אתכם לכאן? פסוקי המקרא, הממצאים הנדירים, שיטות המחקר החדשניות, או אולי האמונה שמכאן, ממגידו, יגיעו ימות המשיח? כך או כך, תל מגידו וכל סודותיו מחכים לכם ממש מחוץ לדלת. מה תגלו שם אתם?